עושה הכל בשביל כולם, וחשבנו שבאנו ככה גם להגיד לך תודה ולשאול מה שלומך, רגע לעצור את כל הריצות שלך. אז קודם כל אני אספר לכם שכל הצוות הזה הוא בעצם יושב עכשיו בחיתוך מצב ראשי מנהלות של צוותי החירום, וכל האנשים האלה בעצם חולשים על כל בתי הספר במחוז שלנו, וגם עוזרים ומטפלים בילדים של המפונים שבאו מהצפון ובאו מהדרום. נכון, אנחנו נמצאים במלחמה ופינו אותם, ואנחנו צריכים לפתוח להם מערכות חינוך ובתי ספר, ולשלוח חלק מהם לבתי ספר קיימים, ולפתוח גנים ומעונות, ולהיות במלונות שלהם ולברר מה הם צריכים ולעזור להם, ולבקר גם את הפצועים ולשלוח שי לפצועים, לחיילים, ולהיות אצל המשפחות שחוו חוויות לא פשוטות, ולחבק גם את המורים והמנהלים. ברגע זה יוצא עכשיו מכתב שלי לכל המורים המגויסים, לכל המנהלים המגויסים, עם נוהל מסודר שבו אני מצלצלת לכל המנהלים והמפקחים מצלצלים למורים שלהם ולמשפחות שלהם כדי לראות מה נשמע עם אמא והילדים כשהם יוצאים למילואים. גם אנחנו גם תודה על זה שגם פיניתם ילדה מהדרום שהגיעה לבית ספר, קוראים לה שירה, ואנחנו מכבדים אותה ואוהבים אותה. איפה היא באה? מאיזה יישוב? מהדרום. מאשקלון. אז קלטתם אותה בבית הספר? שתי אחיות. אתם יודעים איזה הרגשה נעימה הזאת שמישהו עוזב את הבית ולא נמצא בבית ופתאום מגיע למקום שאוהבים אותו וקולטים אותו. וגם אני לא נמצאת בבית שלי כבר כמעט חודש ימים, אני צריכה לטפל פה את המערכת, אני מורה מתגלה, בח שלי, המטס שלי, המסעים שלי, זה יעבור, אתם יודעים, כי בסוף ננצח, נכון? אוטוטו זה יעבור. כל הכבוד לכם. בית ספר לאומנויות שאלה אצלי להנקיה עם ההסבר. יש פה כפות זה אליי. הקשבתי לגלריה. זה לגלריה שלכם, זה גם יופי. וואו. את הנושא. וואו. לא לשכוח לאשר אחת אני לא צילמתי, לא מתעלמת, אני בטוח עכשיו. ואורנה, כן, אני המפקחת של העמית.